בוקר טוב לכולם, סייעתא דשמיא. אנחנו ממשיכים עם הפינה וההלכה היומית. כן, סייעתא דשמיא, נעשה ונצליח. אנחנו בנטילת ידיים, שולחן ערוך, סימן ד', כותב יביע עומר, רבנו הקדוש, רבנו עובדיה יוסף, ביביע עומר, חלק ט', סעיף ד', הרוח הרעה נחלשה מאוד בזמננו. ביחס לרוח רעה שהייתה בזמן רבותינו, חכמי התלמוד, כן הראיה שם שיש שם סיפור על אחד שנגע בעיניו, שהוא קם בבוקר והוא נסתמה, נהיה עיוור. היום אנחנו רואים שאנחנו לא נהיים עיוורים אם אנחנו נוגעים בעיניים, ועל זה הדרך. לכן על פי הפשט אנחנו רואים שהרוח רעה נחלשה מאוד בזמננו. ולכן יש מקום להקל בכמה עניינים שהקפידו חז"ל עליהם משום רוח רעה. למשל, מי שהלך לישון אחר חצות הלילה וישן שנת קבע על מיטתו, הוא הלך היום ב-12:45, הלך לישון ב-12:46 לאחר חצות, כשקם משנתו צריך ליטול ידיו נטילת ידיים שחרית ומברך על נטילת ידיים. ואם הלך לישון בתחילת הלילה וקם משנתו קודם חצות הלילה, ייטול ידיו בלא ברכה. ומכל מקום, אם רצה לברך על נטילת ידיים, יש לו על מה שיסמוך. כך כותב רבנו מרן בהלכות עולם, חלק א', עמוד ל' ד', ועל זה הדרך. מי שנאור בלילה וטורח עליו לקום ליטול ידיו, זה עוד הקלה. בואו נראה את ההקלה, איזה יש הקלה שהרוח הרעה נחלשה. מי שנאור בלילה וטורח, כן, קשה לו לקום ליטול ידיו. עכשיו הוא ישן, יתעורר, ובעודו שוכב מבקש להרער בדברי תורה. הוא שוכב כמה דקות ככה והוא רוצה להרער בדברי תורה, או ללמוד בלי הזכרת השם. כן, נגיד איזה משנה או משהו. יש לו על מה שיסמוך לעשות כן. אבל לפני כן, ישפשף ידיו בסמיכה לנקותם, כן? במידי דמנקה, זאת אומרת, הוא צריך לשפשף את הידיים שלו על הסמיכה, או על אם הוא נובש פיג'אמה, אני יודע, כן? ואז זה הדרך. וכל זה כשדעתו לחזור ולישון. כן? אז מותר לו מדי פעם להרער בדברי תורה, עד שתוחזנו שינה, שאז זה נוי לדרך הרי, זה לא דרך קבע שעושה את זה. אבל אין להתיר לך תחילה להישאר שוכב על יצוף בעיניים פקוחות זמן ממושך ללא נטילת ידיים ולערער בדברי תורה. אז לענייננו, אדם שנאור בלילה קשה לו לקום, ובעודו שוכב, כן, הוא התעורר, לא יודע, היה איזה ברק רעה, פיצוץ, לא יודע, של איזה משהו שהבהיל אותו, התפוצץ בלון, בלון של הילד בבית, כן, בבלונים האלה שמנפחים אותם, כן, לא בלון גז, השם ישמו. בלון בבית התפוצץ פתאום, אני יודע, לפעמים מרוב זקנה של הבלון, מרוב היושן של הבלון, פתאום הוא מתפוצץ. אז הוא נבעל וקם, כן, או אשתו נתנה לו מכה בטעות, לא יודע מה, הילד עורר אותו, אשתו קמה והוא נשאר עכשיו במיטה, אז הוא עכשיו רוצה לערער בדברי תורה, עד שהוא ירדם, זה מותר. הוא להגיד איזה משנה, אין בעיה. אבל לא בדרך קבע, דרך הרעי מותר, שלפעמים זה קורה. אבל אפשר להתיר לבן אדם להיות, כן, ישכב על יצועה בעיניים פקוחות, עכשיו שעה, שעה וחצי, מלמל דפי גמרא, או משניות, זה אסור. זה צריך לעשות, נטילת ידיים, ואז להרער בדברי תורה. אדם שישן עם כפפות בידיו, אף לדברי הזוהר הקדוש, מותר לו מן הדין לברך וללמוד תורה קודם נטילת ידיים שחרית, מפני שאין רוח רעה שורה על ידיו כל כך. וכך היה עושה גם רבי זלמה מווילנה, כן, הוא היה שוכב עם כפפות, ואז הוא היה קם ולומד, ובמקום שאין מים מצויים, נכון לעשות כן, למשל,
במלחמת שלום הגליל, היה מחלקה של שריון, כולם שם דתיים, והיה חוסר במים. עד למחרת, ב-12, הביאו להם, אבל היה חוסר במים בתו ערב. אז ההלכה שפסקו להם, זה מי שיכול לישון עם כפפות, כן? אז דבר הכי טוב ונכון לעשות כן, כשאין מים מצויים. כדי שיהיה אפשר לקרוא קריאת שמע ולהתפלל בלי נטילת ידיים. בסדר? עוד אחד, אדם שישן על מיטתו ונאור לשתות מים לצימור, הוא מאוד שמח. עכשיו קיץ, והוא רוצה לשתות. האם צריך לקום וליטול ידיים? לא. אלא ישפשף ידיו וינקה אותם בשמיכה, או בסדין, או בפיג'מה שלו. ויברך על המים וישתה, ואף על פי שלא נטע לידיו תחילה. אז הוא יכול לשפשף את הידיים, כי אמרנו היום, בזמננו רוח רע שהייתה בזמן רובותינו, זה לא אותו רוח רע של היום, היום הרוח נחלשה. על כל פנים משפשף ידיו ומנקה אותם בשמיכה, ומברך על המים וישתה, אף על פי שלא נטע לידיו תחילה. ואם שתה רביעית בבת אחת, יברך גם ברכה אחרונה, כי יש לסמוך על פשט הגמרא והפוסקים, שמותר לברר ברכות בשיא ומלכות לפני נטילת ידיים. ולא תקנו נטילת ידיים שחרית אלא לקריאת שמע או תפילה. כך פסק מרן שולחן ערוך בסימן ד' ואין להטריחו לקום ממשכבו וליטול ידיו. כך פוסק מרן רבנו עובדיה, או בפרט בימי החורף ופעמים שאף תדכן אם הוא יקום, אז הוא לא יכול לחזור לישון, כן? וזה נחשב כשעת הדחק. לכן רבותיי, רשאי לברך ולשתות, כמו שאמרנו. אז אם כך רבותיי, זה בעצם הסעיף לגבי נטילת ידיים. אנחנו רואים שהרוח רעה היום בזמננו נחלשה מאוד, ביחס לרוח שהיה בזמן רבותינו, עמדנו פה נראה לי על 4 הלכות. חזק וברוך לכולם, שיום טוב, יום של אמונה, יום של שמחה, יום של אהבת ישראל. יהי רצון שנזכה לראות השם מול עינינו, ונזכה בעזרת השם לאמונה בתמימות ופשיטות, אמן כן יהי רצון.